בוקר טוב, בוקר טוב הריות, מה שנקרא ככה, ברוך הבא, תוכנית הבוקר של חיים כהן. אנחנו כאן יושבים בשולחן באירופה, אנחנו לא באירופה, אז ברוך הבא. הצטרפו אליי לשידור החיים, מי שלא יודע, כל יום ראשון אנחנו עושים תוכנית בוקר, וככה בגלל שיש פה רעש ואנחנו מרחוץ, ככה אני אוהב לעשות העסקים שלי ולעבוד. אז ככה תודיעו לי קודם כל האם אתם שומעים אותי כמו שצריך, האם הסאונד בסדר, אז תרשמו לי בתגובה למטה, בתגובות למטה, אם אתם שומעים אותי, ואנחנו ככה נצא לשידור כל יום ראשון. עדיין לא החלטתי על שעה סגורה, אם זה 10:30 או 11, אז הצטרפו אליי ככה לשידור החי, לתוכנית הבוקר של חיים כהן, כל יום ראשון 10:30 בערך, 10:45, אנחנו נעשה את זה. תרשמו לי למטה אם אתם שומעים אותי כדי שאני אדע אם לצאת לשידור. בוקר טוב נתנאל, דן, יובל, משה, בוקר טוב לכולם, בוקר טוב, תודה רבה, תודה רבה. השולחן הזה, השולחן שאני נמצא בו, הפכפך. בוקר טוב ניקולאי, בוקר טוב ניקולאי, בוקר טוב לכולם, בוקר טוב ליזוש, הצטרפו עליי כאן לתוכנית הבוקר של חיים כהן, כל יום ראשון בשעה 10:30, 11. היום בתוכנית שלנו אנחנו הולכים לדבר על נושא מאוד מאוד מעניין, שאני חושב שהוא יעזור להרבה מכם. ואנחנו הולכים לדבר על, קח רגע עוד שלוק, אנחנו הולכים לדבר על לשחרר, לשחרר אנשים, לשחרר דברים מהחיים שאנחנו לא צריכים אותם. הרבה פעמים אנשים שומרים אצלם בחיים דברים ואנשים שהם כבר לא צריכים אותם. ו יום רביעי וחמישי האחרון היה לנו מחנה אימונים שנקרא אטלוס. מי שלא מכיר, זה מחנה אימונים של יומיים שבו אני מלמד אנשים איך ליצור אישיות מגנטית, איך לפתח קריזמה ואיך לתכנן את היעדים העסקיים והאישיים שלהם לסחירים ולעצמאים. ואחת המשימות המגניבות שהם מקבלים שם, שם הרבה מאוד אתגרים במחנה אימונים הזה, אחת המשימות שהם מקבלים באתגר זה אתגר שחלקכם לא תוכלו לעשות אותו כי הוא קשה, וזה ללכת לבן אדם ולדבר איתו, בן אדם זר ברחוב, ואיך שאתם מדברים איתו אתם שואלים אותו שאלה או משהו כזה, ואיך שהוא בא לענות אתם פשוט הולכים, פשוט הולכים, לא מחכים, לא אומרים כלום, פשוט הולכים לו באמצע. וזה אחד התרגילים הקשים שאפשר לעשות, כי בדרך כלל לא נעים לנו לעזוב באמצע, לא נעים לנו לעזוב מערכת יחסים שלא עובדת באמצע, לא נעים לעזוב, לא נעים לעזוב עבודה באמצע, כי כבר אנחנו שם, לא אין לנו כוח, לא נוח למצוא עבודה אחרת, כבר נשאר שם. לא נעים לנו לעזוב חבר שכבר הוא לא ברמה שלנו, או שהוא כבר ברמה שהיא מורידה אותנו למטה. לא נעים לנו לעזוב כל קשר שהוא באמצע. לא נעים לנו להגיד לא למלצרית כשהקפה לא טעים, או לא נעים לנו להגיד הרבה דברים. וזה מה שההורים שלנו חינכו אותנו, להפוך לאנשים שלא נעים להם, וסובלים ומתפשרים על דברים, ולא אומרים כשמשהו מציק להם. וזה חיים לדעתי שזה גיהנום. אני מעדיף למות מאשר לחיות ככה, ברמה של ללכת על ביצים, אנשים, ולא להגיד מה שאני חושב, או לא להגיד מה שאני רוצה להגיד, או לא להגיד שדברים מפריעים לי. בעיניי זה נוראי, בעיניי זה פשוט חוסר חופש. אחד הדברים שאני דוגל בהם, וזה למה אני עושה את התוכנית הזאת, כל בוקר יום ראשון, 10:30, 10:45, כאן באירופה, אנחנו לא באירופה, תוכנית הבוקר של חיים כהן. כי אני חושב שאחד הפשעים הגדולים של בני האדם זה למנוע מעצמם את החופש של עצמם. והחברה שלנו עושה את זה הרבה מאוד, לוקחת לנו, מנסה לקחת לנו את החופש, יותר נכון, אנחנו נותנים לה לקחת את החופש שלנו ולהראות לנו מה אפשרי או מה לא אפשרי, מה כן אפשרי, מה לא יכול, מה אני כן יכול.
וכשאתה יושב איתי אחד על אחד, או בקבוצות או בסמינרים שלי, אתה קולט שהרבה מאוד מהגבולות שלך, מה אפשרי, מה לא אפשרי, מה אתה כן יכול, מה אתה לא יכול, זה הרבה פה, אוקיי? זה הרבה, זה לא קיים במציאות שלנו, לא באמת קיים במציאות. יש לקוח בשם הראל, אחד הלקוחות התותחים שלי, נמצא איתי בליווי אישי ועסקי, ואחד הדברים שהוא רצה זה להיפגש עם אחד מהמפורסמים, שאם אני אגיד את השם שלו, כולכם תכירו אותו. וזה לא משנה מה השם שלו, זה לא כזה חשוב. אבל הראל שאל אותי, אוקיי, איך אני עושה את זה? אמרתי לו, פשוט מאוד, אתה יוצר איתו קשר. ומן הסתם, כשאתה יוצר קשר עם מפורסם, לוקח זמן עד שעונים לך, זה לא ככה, אוקיי? והוא ניסה ליצור איתו קשר פעם אחר, פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית, לא הצליח. וכשהוא למד בליווי איתי, מה שמשנה את החיים שלנו זה פעולות מסיביות, אז הוא פנה 10 פעמים למפורסם הזה, ותוך שבועיים הוא נפגש איתו וישב במשרד שלו איתו ועם העוזרת שלו. בקיצור, הרבה מאוד דברים הם מכניסים לנו למוח בגיל מאוד קטן, מה אפשר, מה אי אפשר, מה אסור, מה לא, מה חוקי, מה לא חוקי. ובתכלס, במציאות האמיתית, אין שום מגבלות. אין שום מותר או אסור. העולם הוא באמת חופשי. זאת אומרת, אם תחשבו על זה רגע, העולם הוא חופשי. היינו בארוחת שישי, בארוחת יום הולדת לאמא שלי ביום שבת. ואנחנו חושבים שם, אני, אמא שלי, אחי, אשתו והאחיין, שקד, האחיין שלי. ושקד מסתכל כזה למעלה, כזה, ננה, הוא אומר ננה. הוא מסתכל למעלה, והוא אומר ננה, כי מבחינתו זה ננה, אבל הוא מסתכל על המזגן, והוא אומר ננה. כי מבחינתו זה לא מזגן, זה ננה. עכשיו, מה שאנחנו עושים, מה שעושים לנו בגיל קטן, זה דופקים אותנו. אומרים לנו שזה מזגן. אומרים לנו שזה טוב, אומרים לנו שהיא מכוערת, אומרים לנו שזה רע, אומרים לנו שזה שחור, זה ערבי, זה יהודי, אומרים לנו את כל הדברים האלו, והופכים אותנו בבן אדם שהוא חופשי ובלי שיפוטיות ובלי סטיגמות ובלי ביקורת. וחופשי לחלוטין, ובנן אוהב, ילד שהוא אוהב קטן אוהב, אוהב את הכולם, אין לו רע או טוב. ושם לנו רע או טוב, שם לנו הרבה אפשר, אי אפשר, מותר, אסור. ובעצם מקבילים אותם, שם אותם בקופסה. אני חי בלי קופסה. לי אין טוב או רע, אין בסדר או לא בסדר, אין יותר טוב, פחות טוב. יש מה שזה, אוקיי? יש פעמים שאני הייתי בחובות, זה לא רע או טוב, זה חובות, זה מה שזה. חובות, אני יכול להגיד לכם שמהחובות שלי צמחתי הכי הרבה, עשיתי הכי הרבה כסף. הכי הרבה כסף. אין רע או טוב בעולם שלנו, אין באמת בסדר או לא בסדר, אין מותר או אסור, הכל פתוח, הכל חופשי, זה העולם האמיתי שאנחנו חיים בו. אבל רוב האנשים חיים בתוך קופסה שמגינה עליהם, מה בטוח, מה לא בטוח, מה מותר, מה אסור, איפה אפשר להגיד מה שאתה רוצה להגיד, איפה אי אפשר להגיד. וממש רוב החברה מנוהלת בצורה כזאת שהם עושים את מה שהם אמורים לעשות או מה שאומרים להם לעשות. אוקיי? אתמול היינו ביציאה, אני וכמה חברים, וכשאני יוצא לבלות, ואני לא עושה את זה הרבה מבחינת אלכוהול וכאלה, כשאני יוצא לבלות, רוצה ליהנות. רוצה ליהנות מהמוזיקה, רוצה ליהנות עם החברים, כי אני רוצה לחגוג וליהנות מהחופש, כי אני עובד קשה, אני חי את החלום שלי, אני עושה את מה שאני רוצה לעשות בקריירה שלי, אני עבדתי מאוד קשה כדי להגיע לאן שאני רוצה, לאן שאני מגיע היום, ואני, כשאני חוגג, אני רוצה לחגור, אני רוצה לענות מחופש. עכשיו, רוב האנשים, מה הם עושים? הם עובדים בעבודה שהם לא סובלים לעבוד, הם מתפרנסים, הם חיים מראשון עד חמישי, מתים שהסופה שיגיע, הסופה שמגיעה, הם יוצאים לעשן ג'וינט, יוצאים לעשן סמים, יוצאים לשתות אלכוהול, הולכים לישון, תשים לאיזה מסיבה, נוסעים לאיזה מסיבה, חוזרים, סובלים עוד פעם. בעיניי, קודם כל הייתי שם, מספיק שנים, זה כלא, אני לעולם לא אחזור לשם, אני מתאהב את המקום הזה, אני מתאהב את המנטליות הזאת של אני אתפרנס ואז אני ייהנה בסופש. קודם כל אני ייהנה, ואז אני עוד ייהנה, ואז אני עוד ייהנה. זה המנטליות שלי. אני אעשה את מה שאני אוהב לעשות. וגם אם אתה עכשיו שכיר, גם אם אתה עצמאי, גם אם אין לך כסף, עכשיו מלא כסף שוכב בצד. לא משנה. מי שעוקב אחרי הוא כנראה בן אדם שהוא או בדרך לחלום שלו, בדרך לעשות את הקריירה שלו, בדרך לשם, לומד, משקיע בעצמו, משלם ליועצים, משלם לסנדאות, משלם לסמינרים,
קורא ספרים, רואה סרטונים על, על, על החלום שלו, לומד, כל הזמן לומד, לומד, לומד. שם את החדשות בצד, שם את הפייסבוק בצד, אינסטגרם בצד, ממש מתרכז בלהשקיע בעצמו. או שאתה אחד שכבר ממש בתהליך, כאילו ממש בפנים, כבר עשת את העבודה שלך, או, או אתה מתחיל את הקריירה שלך, או יש לך צעדים, או שיש לך אתר אינטרנט, או שאתה מתחיל לקדם את עצמך, או שאתה אחד שרק מגלה אותי עכשיו, וכאילו גיליתי לך את אמריקה, כאילו, אוקיי? רוב האנשים צופים בזה, לא אנשים שהם זומבים, הולכים, מהלכים, מחכים לעשירי לחודש, רק כדי לבזבז את הכסף ולחכות לה, שהמסגרת של האשראי תתחדש עוד פעם, אוקיי? אז איך זה קשור לשחרר? לא יודע אם זה קשור. אבל בסופו של דבר, רוב האנשים קשה להם לשחרר. לשחרר, לשחרר, לשחרר מהעבודה הזו, לשחרר מהאזור נוחות, לשחרר מההרגלים שלא צריך אותם יותר, אוקיי? אם ההרגלים שלך זה לראות טלוויזיה 3 שעות ביום, 4 שעות ביום, או 10 שעות ביום, צריך לשחרר אותם. צריך לשחרר אותם כדי לקבל דברים אחרים. את אחד הדברים שאני עושה לדוגמה, או יותר נכון עשיתי, עכשיו אין לי את הבעיה הזאת, הייתה לי בעיה לקנות נעליים. הייתה לי בעיה לקנות נעליים, לא הייתי יכול, הייתי הולך, קונה שעה, 3-4 שעות, מסתובב בקן, לא מוצא נעליים, לא מצליח למצוא נעליים, לא יודע למה. לא מצליח למצוא נעליים. מסתובב, מסתובב, לא מוצא נעליים, לוקח איתי חבר, לוקח איתי חברה, ידידה, לא מוצא נעליים, מה אני עושה? זה היה לפני שנים, זה היה סיוט. סיוט, חודשים לקח לי למצוא נעליים. מה הייתי עושה? לקח את הנעליים שלי, תזרוק לפח, סוף חייל למצוא נעליים. מה שיקרה כשאתם תעזבו את האנשים בחיים שלכם שלא צריכים להיות שם יותר, את העבודות שלא צריכים להיות שם יותר, את מה שנוח לכם שלא צריך להיות שם יותר, את ההרגלים שלא צריכים להיות שם יותר, כל דבר שלא צריך להיות שם יותר, מה שיקרה בחיים שלכם, שדברים טובים יתחילו להגיע. אבל היקום לא מאפשר שיהיה משהו חסר, הוא לא מאפשר שיהיה משהו חסר. מה שעושה את ההבדל, שאתם קודם כל מוציאים את מה שלא עובד. אתם קודם כל מוציאים את מה שלא עובד. אם עכשיו הכוס תפוזים שלי מלאה, האם אני יכול להכניס לשם עוד משהו? לא. לא יכול. היקום לא מאפשר לי. אם אני אכנסה להכניס, זה ייפול החוצה. אוקיי? והרבה פעמים הזדמנויות קופצות לכם בחיים, ואנשים חדשים קופצים לכם לחיים, אבל בגלל שאתם כבר מלאים באנשים ובדברים, אז אותם אנשים מוסתים ממכם, הם יוצאים החוצה, הם לא ייכנסו לכם לחיים. והסיבה הפשוטה, כי אתם כבר מלאים. כי אתם כבר מלאים. אתם לא מחפשים. אבל אם אין לי כלום, אני מחפש. אם אין לי כלום, דברים מוצאים אותי. אז קודם כל צריך לרוקן. אוקיי? אז אולי המשימה שאתה צריך לקחת, או את צריכה לקחת, או אתם צריכים לקחת עכשיו, זה לשחרר מישהו, או לשחרר משהו. או להחליט שמעכשיו אני הולך לישון ב-12, או מעכשיו אני קם ב-6, או מעכשיו אני הולך ויוצר סדנאות שאני רוצה ליצור לעסק שלי, או מעכשיו אני פותח אתר אינטרנט, או פותח את הפייסבוק עסקי, או מעכשיו אני מתקשר ל5 לקוחות היום, כל יום, או מעכשיו אני הולך ויושב בתל אביב, או במקומות שיש בהם אנשים מצליחים, או מעכשיו אני הולך ונרשם לקורס של חיים, או מעכשיו אני נרשם לסמינר של חיים, או מעכשיו אני קונה את הספר של חיים, או מעכשיו אני פותח דף באינסטגרם, או מעכשיו אני הולך לדבר עם 10 אנשים זרים, או מעכשיו אני משחרר, אני מנקה את הארון שלי שכל הלבוש שם זה כיתה זין וחד, והולך קונה 2 חליפות לעצמי. מעכשיו אני מתפטר, לא יודע מה. כל אחד ושלו. כל אחד ושלו. אוקיי, אבל עד שלא תשחררו. שום דבר חדש לא יגיע לחיים שלכם. אי אפשר. זה לא עובד ככה. היקום שלנו לא עובד ככה. היקום עובד כשחסר משהו, אפשר להוסיף משהו. אז מי שמצטרף עכשיו, תוכנית את הבוקר של חיים כהן. יום ראשון, 10:30, 10:45. או 10:30 או 10:45, אני אחליט. תגידו לי מה אתם חושבים למטה, אם 10:30 או 10:45. ואנחנו מדברים בתוכנית הזאת על החיים. הולך לשלוט בחופש, בגדול. אני שמח לראות כל מי שיצטרף למחר. מחר אני עושה שיעור פרטי. שיעור פרטי באינטרנט, שבו אני מעביר בעצם לגברים איך לפתח גוף גברי ושרירי, עם חזה מעוצב, כתפיים מעוצבות וידיים גדולות. אנחנו עושים את זה מחר ב-8:30, אם אני לא טועה, באינטרנט. אז מי שלא קיבל, מי שרשום לאימיילים שלי קיבל את האימייל ונרשם.
מי שלא, אז חפשו את זה בפייסבוק, או תבקשו כאן את הליק למטה בתגובות, ואני אשלח לכם. אני אשים את זה בתגובות למטה, זה שיעור פרטי. כמו כל השיעורים הפרטיים שאני עושה, אתם כבר ודאי יודעים, יש לנו מקום ל-100 איש בלבד, ואנחנו מתחילים ב-8:30 עד 10, זה שיעור פרטי. הרבה מאוד דרך, הרבה מאוד תוכן, אז אני שמח לראות הרבה הענות. כולה יומיים שלושה פרסמתי את השיעור הזה, וכבר מעל 270 מצטרפים. אז חכה לנו שיעור מעניין מחר. אז אם אתה מצטרף עכשיו, תוכנית הבוקר של חיים כהן, יום ראשון, 10:30, כי אורל אמר 10:30, נעשה שבוע הבא 10:30, אורל, בגלל שאמרת. והנושא של הסרטון היום הוא בעצם לשחרר, להגיד אני משחרר. יש לנו תרגיל טוב שאנחנו עושים במחנה אימונים אטלוס, זה המחנה אימונים שלי ליומיים, מי שלא שמע עדיין. מחנה אימונים של יומיים שבו אני מעביר לאנשים גם איך לפתח קריזמה, גם איך לפתח ביטחון עצמי שלא תלוי ברגע שלכם, וגם בעיקר לתכנן את היעדים שלכם, מה שחשוב לכם, היעדים בעסק, אם זה עסק עצמאי או עסק שכיר, או לצמוח בעבודה, או לפתוח איזה סטארט-אפ, או לא משנה מה זה, אנחנו בונים את זה ממש אחד לאחד במחנה אימונים הזה. אז אחד מהתרגילים שאנחנו עושים שם, זה משחררים. אנחנו כותבים את כל מה שמעכב, כל מה שניצא בחיים שלכם, שאתם לא רוצים יותר, משחררים. כל מה שאתם לא רוצים, אתם משחררים את זה. אנשים שם פתחו יחסים מדהימים עם אבא שלהם מחדש, עם אמא שלהם. עזבו את האנשים שהם לא מקבלים אותם. אתם יודעים, האנשים האלה שאתם יוצאים איתם, אתם מסתכלים לאיזה דקה, שתיים, כשאתם יוצאים איתם, אתם אומרים, מה אני עושה פה? זה הכל? זה מה יש? זהו זה? זה מה יש? וזה קשה. קשה לשחרר, אבל זה עוד יותר קשה למצוא את עצמך בגיל 30-40 כשאין לך שקל על התחת, יש לך ילדים ואתה תקוע 8 שנים בארץ בלי יכולת לטוס לחול עם אשתך, שזה זוג שפגשתי כשטסתי לברלין לפני איזה חודש ומשהו, חודשיים, שישבו לידי בטיסה ושאלו אותם מתי פעם אחרונה עצמם לטיסה, כי אמרתי להם אני כל כמה חודשים טס ו... אז אני יושב לאדם, אני אומר להם, אתם בטח גם תופסים הרבה, אתם נראים כאלה שמבינים, כי הם הסבירו לי על ברלין. הם אמרו לי, לא, תשמע, אנחנו לא היינו 8 שנים בחו"ל. אמרתי להם, למה? אמרו לי, ילדים? אמרתי להם, אוקיי, הם בייביסיטר? אין כסף, אין זמן. מה זה התירוץ הזה? תדאגו שיהיה כסף. אל תיכנסו לזוגיות, אל תביאו ילדים, אל תשאיר לכם פאקינג כסף. כסף, עולה כסף להביא ילדים, עולה כסף לגדל ילדים. עכשיו, אני למזלי, לא תלוי בהורים שלי, לא תלוי בדודה שלי, לא תלוי בממשלה, חס וחלילה, לא תלוי באף אחד. אני תלוי בפרצוף שקם בכל בוקר ואומר לי שלום במראה, הנה, זה הפרצוף, תלוי בו. מי סומך עליו שהוא יקום בבוקר ויעשה את מה שהוא יעשה, אני סומך עליו, על הבחור הזה שעומד מולי עכשיו, במצלמה פה, שהוא ידאג לי. וזה מה שאתם צריכים לעשות, שאתם תדאגו לעצמכם. אף אחד לא חייב לכם כלום, לא הממשלה, לא ההורים שלכם. הייתי בחופשה בים המלח לפני כמה זמן, וישבו שם שתי אמהות, ראו אותי בלי חולצה, אמרו לי, בוא לפה, שב איתנו. ככה, תימניות כאלה, חמודות מאוד. יושב איתם, מדבר איתם שיחה חצי שעה. אני נהיה שחור בזמן, מדבר איתם בשמש. אבל מה הם אומרות לי? תשמע, הילדים שלנו, וואי. מתנחלים אצלנו. כל החברים של הילדים שלנו מתנחלים אצל ההורים שלהם. אם לא היינו פה, הם לא מממנים שקל, אנחנו מממנים להם דירות, החתונה, משכנתה. הם מתנחלים אצלנו, אנחנו מתים שהם יעופו. אמרתי להם שאני עושה סמינרים, התפתחות אישית. ואמרו לי, אתה חייב לעזור לנו, אתה חייב לעזור לנו להיפטר מהילדים שלנו, כי הם מתעלקים עלינו. ככה היא אמרה לי. אמרתי לה, תשמעי, זה רק אצל הילדים שלכם או שזה עוד גם אצל החברים שלהם? אמרו לי, לא, כל החברים שלנו. כל החברים שלנו והילדים שלהם מתעלקים עליהם גם. כולם פרזיטים. אתם חיים בדור של פרזיטים שלא עושים כלום, שרוצים הרבה ולתת מעט. ואני שמח שיש ככה, כל כך הרבה אנשים שחיים ככה. כי אז זה הופך את התחרות שלי לנמוכה יותר,
זה הופך את התחרות לי ולחברים שלי לנמוכה יותר בעולם, לא רק בארץ, זה לא רק בארץ, זה לא רק ישראל, זה כל העולם. זה הופך את התחרות שלי לנמוכה יותר. נמוכה, אתה מספיק שאני עושה 50% מעל ה... 50% זה המון, מעל הממוצע, ואני כבר בראש שקט. גם בראש שקט. מספיק שאתה חוזר הביתה, ובקום 3 שעות טלוויזיה, משקיע 3 שעות בידע שלך, משקיע 3 שעות בעסק שלך, משקיע 3 שעות בעסק העתידי שלך, בסטארט-אפ שלך, בהרעיון שלך, כל יום 3 שעות, אתה כבר מעל 95% מהאוכלוסייה. רק שתדע. רק שתדע, שכל האוכלוסייה שחוזרת הביתה הולכים לישון. או טלוויזיה, או פורנו, הולכים לישון, או סקס, או אלכוהול, או יציאה, או מסעדה. אין להם כסף בתחת, אבל יוצאים למלא מסעדות. מסעדות, קונים חולצות, טלפונים. מדהים. מדהים. אז רק שאתה בא ועושה ממש 50% מעל, אין. 50% זה כאילו המון. 10%. 10%. זה למה כל האנשים שמגיעים לסדנאות שלי, להתעורר בפסגה, לסדנה שלי, לסמינר דונמי שזה בא אחרי להתעורר בפסגה, למחנה אימונים שלי. הם אנשים שמבחינתי הם 100% מעל האוכלוסייה. למה 100%? כי הם יותר טובים? לא. כי הם משקיעים בעצמם. כי זה לא מובן מאליו להשקיע בעצמך. זה לא מובן מאליו להשקיע בידע ובניסיון של מישהו אחר. אני יודע את זה בגיל 15. למזלי, מישהו אמר לי בגיל 15 להתחיל לעשות את זה. להתחיל להשקיע בקורסים, בסמינרים. בגיל 15, הקורס הראשון שעשיתי בגיל 15 היה לתקשורת וקישור דיבור בין בני אדם, עם אותו 4,500 שקל, בגיל 15. יש בני 40, בני 45 שבחיים הוציאו 1,000 שקל על קורס. אז זה אומר משהו, כן? כי כשאתה עושה קורס או סמינר, אתה בעצם לוקח מידע שמישהו אחר עבר שנים, טעויות, נכשל, הוציא כסף, הוציא זמן, קראת תחת, אתה מקבל את זה ביום אחד. כל מה שהוא אמר, אמרנו שהוא עבר ב-10, 5 שנים, 15 שנה, 20 שנה, אתה מקבל ברגע אחד. ואני עושה את זה מגיל 15, אני עדיין עושה את זה, אני עדיין לומד מאחרים, אני אלמד עד הרגע שיקברו אותי עם הגרגירים האחרונים של החול וישימו מעליי. עד הרגע האחרון. אבל מה שאתה לא רואה, אתה לא עושה. תרשמו את זה. מה שאתה לא רואה, אתה לא עושה. מה שאתה עושה זה רק מה שראית. במילים אחרות, חשיפה זה number one, חשיפה זה מפתח מספר אחד. אתה לא נחשף, אתה לא רואה שזה אפשרי, אתה לא עושה את זה. אוקיי? אני אסיים בסיפור, היה לי בחור בשם דניאל, חבר אחד הטובים בגיל 17-18. חבר אחד, קוראים דניאל, לא דניאל, דניאל. והיה עוד חבר שקראו לו ערן. היינו יוצאים למסיבות כל שבוע. חיים כהן מסיבות, קרחנות, כל שבוע. גיל 17-16-18. והוא היה פשוט, פשוט קריזמטי ברמות שאין דברים כאלה, אוקיי? פשוט קריזמטי. לא מעניין לו את הביצה, מה אתה חושב עליו. פשוט קריזמטי. ואני הסתכלתי עליו, איך שראיתי אותו ככה, אמרתי, אני חייב להיות ליד הבן אדם הזה כמה שיותר. למה? כי כשאתם נחשפים למישהו שהוא איפה שאתם רוצים להיות, מה שקורה זה שהאנרגיה שלו, הווייב, ההתנהגות, הזרימה שלו, נשפכת עליכם, אוקיי? זה עובר עליכם. אתם פתאום מתחילים לדבר כמו שהוא מדבר, או להגיב כמו שהוא מגיב, או להסתובב כמו שהוא מסתובב, או להתלבש כמו שהוא... פתאום מתחילים, פתאום משהו קורה בכם. למה? ככה זה עובד. אנרגיה טובה מביאה אנרגיה טובה, אנרגיה שלילית מביאה אנרגיה שלילית. והייתי מסתובב איתו כל הזמן, ולאט לאט הייתי מתחיל להתנהג כמו, הייתי מתחיל לעשות תנועות גוף כמו, או לדבר כמו, משהו ממש כאילו מטורף. הוא היה בחור כל כך קריזמטי. לא היה מעניין, הוא היה כל כך רגוע ומשוחרר, ופאק מה חושבים עליי, כאילו, אבל לא אחד שמתאמץ. לא אחד שמתאמץ להראות שלו. פשוט ככה הוא היה. זה היה מדהים. והוא השפיע עליי המון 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 המון. אני לא מושג מה קורה איתו, לא דיבר איתו הרבה מאוד שנים. אז תתחילו להסתובב ולהיות באזורים כל הזמן, לא פעם אחת. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. תתחילו להיות כל הזמן עם אנשים שאתם שואפים להתנהג כמוהם, שואפים לדבר כמוהם, לחיות כמוהם, שואפים לחופש שלהם, שואפים ללייסטייל שלהם. כל הזמן, תמצאו אותם. תמצאו אותם ותדאגו, תדאגו, תדאגו לשבת לידם, לדבר איתם, ללחות להם על התחת, אוקיי? להציק להם, לתפוס אותם
בבית קפה ולשבת מולם, לא יודע מה, לא יודע מה. אין גבולות, אין גבולות. חיים כהן, תוכנית הבוקר ביום ראשון של חיים כהן. כל יום ראשון ב-10 וחצי, כי אוראל אמר, אוראל, אני אתן לזה צ'אנס, אם זה לא יעבוד 10 וחצי, אני אודיע לך. בכל מכן, תוכנית הבוקר של חיים כהן, אנחנו מדברים על התכלס, אולי התוכנית הכי אמיתית בישראל, שקיימת, או שהייתה קיימת, יותר טובה מאות, יס, וכל הכבלים האחרים שמשעבדים אתכם. אנחנו נתראה בפרקים הבאים. צפו לאתגר השבוע שלי. אתגר השבוע של חיים כהן, כל שבוע אנחנו עושים אתגר השבוע. האתגר השבוע הקודם מופיע בפייסבוק וביוטיוב שלי. מי שעשה אותו אני גאה בכם. צפו לאתגר השבוע בקרוב, היום או מחר. צפה לכם אתגר מאוד מעניין, מי שעשה אותו יקבל הרבה ערך לחיים שלו. הייתי חיים כהן. תודה לאורל, תודה לישיב, תודה יובל. תודה ניקולאי. תודה ליזה, דן, נתנאל, משה. תודה לכם על ההצטרפות שלכם. אנחנו נתראה בפרקים הבאים. חיים כהן, אנחנו כאן באירופה. אנחנו לא באירופה.